נושא קרוב לליבנו. אחד מכל 3 זוגות בישראל מתגרש, וברוב המקרים זה גם לא נגמר טוב. קודם עולים החשדות הראשונים, אחר כך ברגע שבו נופלת ההחלטה, והם נכנסים לתמונה, החוקרים הפרטיים. מצוידים במצלמות, הם יוצאים לדרך במטרה לתפוס את בן או את בת הזוג. בוגדים, הם ראו כמעט הכל, הם יודעים גם לספר. כן, מתי צריך להתחיל לחשוד בשותף לחיים? לאן חומקים הזוגות האסורים מבוגד יותר, נשים או גברים? ואיך מביאים את התמונה שתכריע את תיק הגירושים? סיפורם של האנשים שיום מוצלח שלהם בעבודה הוא בדרך כלל סופה של משפחה. כתבתה של טלי בן עובדיה. הזוגיות שלנו הייתה עם המון שותפות והמון פרגון אחד מהצד של השני. לא היה לנו קטע של הוא לבד ואני לבד, הכל היה ביחד. אם זה מבחינת הילדים, זה מבחינת הבית. חיי נישואים היו מעולים, עד שנכנסנו לשגרה, שהיא שגרה שקורית לכל זוג. הוא נהיה, היחס שלו משתנה אלייך. הוא כבר לא חם ואוהב כל כך. הוא פחות זמין בבית. חצי שנה היה לי כל מיני לבטים, שזה אולי לא, אולי אני סתם חושב, אולי זה סתם שינוי שגרה, אולי זה דבר שלא... את יודעת, שאני טועה. רציתי להיות טועה עד הרגע האחרון. רוב המקרים הלקוח כבר, כשהוא מתקשר אליי, הוא יודע למה הוא מתקשר. בדרך כלל יש משהו. הטלפון על השולחן, במטבח, במתן, זה זמין, אין קודים, אין שום דבר, את יכולה לעשות מה שאת רוצה, כל אנשי קשר את יודעת מי הם ומה הם, זה חברים, משפחה, הכל זה מכרים משותפים. עד שיום אחד את רואה שזה הולך איתו לאמבטיה, הולך איתו לשירותים. היה לי אחד עכשיו, אפילו לא ראה אס-אמס, הוא רק ראה שאשתו מוחק את האס-אמס. הוא ראה שהוא קיבלה אס-אמס, הוא אומר, תני רגע את הטלפון. אז לפני שהיא נותנת לו, היא מוחקת את האס-אמס ומביאה לו. יום אחרי זה הוא היה אצלי. הוא אמר, זהו, אני בטוח שיש משהו. בבטן את חשה תחושה של תסכול ואי ודאות, את לא יודעת איפה את נמצאת. כי הבן אדם שגדלת איתו וחי איתך ונתן מעצמו, הוא לאט לאט הולך ומתרחק, ואת פתאום משהו עובר עלייך, את לא יודעת איך לאכול את זה. עוד פעם, את נכנסת את כל הזמן מנסה לתרץ לעצמך, אולי זה תקופה, אולי זה משהו שהוא עובר. את לא שמה את הנקודה ואומרת, רגע, הוא בוגד. את לא נכנסת לזה, את אפילו לא נותנת לזה טיפה של מקום בראש, כי את אומרת, הגרוש שלך, הבעל שלך יכול לעשות הכל, רק לא לבגוד, לא. מה אתה אומר לחוקר? נותן לו את הפרטים המזהים, ומבקש לבדוק, כי אני לא יודע באמת מה. רציתי ממש לקבל תמונה נקייה, בלי שום דבר שטעיתי בכל. מרימה טלפון לחברת חקירות, נעזרתי בחברה, טלפון לחברת חקירות, את אומרת לו, החוקר כך וכך, את מספרת לו פשוט מה את מרגישה, מה עובר עלייך, את הסדר יום של הגרוש שלך, איפה את נמצאת בכל זה, ואת אומרת לו, אני צריכה את העזרה שלך, אני נואשת. הערב הראשוני שהוא עוקב אחריו בעצם זה מהבית שאנחנו גרים בו, הוא נוסע אחריו, הוא כמובן איתי במעקב טלפוני, אחת לחצי שעה בערך אומר לי, אנחנו כאן ברחוב X, ברחוב Y, נותן לי פחות או יותר אזורים ומקומות שאני אדע לעזור לו אם אני מכירה את המקום, לא מכירה את המקום. הוא שולח לי תמונות, לוודאות שזו היא. באיזשהו שלב הוא אומר לי, אוקיי, הוא בפתח תקווה, נכנסת בחורה לרכב. פה מתהפכת לך הבטן. אין לך מישהי בפתח תקווה, מכרה, משפחה, דודים, דודות. לא, אין אף אחד בפתח תקווה. מי זאת? מה זה? ואז שאני מאשר שזה היא, הוא מודיע לי שהיא עם גבר אחר, נמצאת. אני אומרת לחוקר, אוקיי, הוא אומר לי, תקשיבי, אני שולח לך תמונה. השניות האלה עד שהתמונה מגיעה אלייך, את שמה את הטלפון בצד, את אומרת פרקי תהילים, הכל, אלוהים תעזור לי, רק שזה מישהי שאני מכירה, שאז אני אגיד לעצמי, טמבלית. הוא שולח את התמונה, אני מסתכלת, מי זו? אז בשניות הראשונות את אומרת לו, בטוח, זהו הרכב שלו? עוד פעם, את עובדת על עצמך, אז הוא אומר, כן, הוא מצלם לי את הרכב, הנה, היא נכנסת לרכב. כל הנסיעה היא שמה עליו את הראש, הוא שם עליה ברמזורים, נשיקות, חיבוקים, הכל בזום, הוא מצלם ושולח לי אונליין, אני רואה את זה. מרוסקת, רואה, מרוסקת, לא מאמינה. את רואה את כל זה וזה מתפוצץ לך בפנים. את לא יודעת מאיפה להתחיל לאסוף את עצמך, את לא יודעת איך לקבל את זה.
את כמובן חושבת על זה שיש לך 2 ילדים בבית, ומאיפה את הולכת להתחיל. החוקר מתקשר אלייך בסוף המעקב, והוא אמר לי, מחר את אצלי בבוקר, יש לנו חומר. כשהוא אומר לך את זה, את לא יודעת מה זה אומר. את רוצה לא לדעת מה זה אומר. חומר זה אומר אפשר להוסיף איתה עוד חיבוק או עוד משהו, אולי זה כלום. זה לילה שכל דקה היא כמו נצח. את מסתכלת על השעון, ואת אומרת, רק שיגיע הבוקר. ואת עוברת דקה, שנייה, הבטן שלך מתהפכת, והחיים רצים לך. החיים רצים לך מול העיניים. הבוקר מגיע, את לוקחת מסכה ענקית של אימא ואישה טובה, מארגנת את הילדים לגנים, הוא קם, את אומרת לו בוקר טוב, הולכת מכינה לו לשתות, ובתוך תוכך את אומרת, יואו, בא לי לחנוק אותך, לאן הבאת אותי? איפה אני? תראה במה אני מתעסקת. איפה אני? את שמה את הילדים בגנים, מודיעה בעבודה שאת מאחרת, ונוסעת לחוקר. באותו רגע לא יכלתי לדבר, ניתקתי את הטלפונים, נשברתי, התחלתי לבכות, ממש התרסקתי, ממש. ראית תמונות? ראיתי תמונות, כן. ראיתי תמונות, ראיתי את הכל, כעיקרון. את לוקחת את החומר מהחוקר, את מתקשרת לעבודה ואת אומרת שאת לא מגיעה, ואת נכנסת הביתה, ואת מסתכלת על הבית, את מתרסקת ואת אומרת, הבית הזה כבר לא יהיה אותו דבר. אנחנו לא נהיה פה. תבוא הביתה, והוא יבוא לחבק אותך ויגיד לך איך היום העבודה. מי אתה? אני לא מכירה אותך. אין לי מושג מי אתה. אתה לא זה שהבאתי איתו את הילדים, אתה לא זה שהתחתנתי איתו, אתה לא זה שאיתו קניתי את הבית, אתה זר לי. מה אומרים? איזה מקצוע, לא הייתי מתחלף איתם. ממש. אתה יודע, גם האנשים שעוסקים בעבודה הזו, החקירות הפרטיות האלה, הופכות אותך ככל שחולף הזמן לאדם מאוד פרנואידי. אתה כבר לא מאמין גם לאף אחד. אין לי ספק שכל מי שראה את הכתבה הזו, זה מתחיל לעורר לו כל מיני מחשבות. טוב, נצא להפסקה קצרה אחת ואחריה. גיל ריבה מסכם שנה מיאיר לפיד ועד הקנדי קראש וגל גדות. They have cast Gal Gadot as Wonder Woman.